בשביל הקהילה. כאילו אני מרגישה שלא עשיתי מספיק. את בעצם הקלפת שלא עשית מספיק בשביל הקהילה? כי לצאת מהארון זה לא מספיק, לדעתי. מה עוד היית צריכה לעשות? הייתי צריכה להיות יותר בקשר עם הנוער ולהכיר אותם וללוות אותם. כמו עברי לידר למשל? אני לא יודעת, מה עברי לידר עושה, אבל להיות עם הנוער הזה שמתאסף בבתים זה מה שתעשי מעכשיו? האם את חושבת שבאח הגדול כנציגה שהיית שם לא נתת מספיק מעצמך? כי היו כל מיני טענות שלא נתת יותר ממה שיכול. נתתי מה שיכולתי. זאת אומרת, אם היית יותר כוונה מזכירה את הנושא של הלסביות וזה? הייתי מה שיכולתי, לא עשיתי שום... זה בדיוק מה שאמרתי לו עכשיו, זה לא קשור לאח הגדול, זה לא קשור לכלום, פשוט אני בן אדם שבדרך כלל שקט ומוצנע, אבל אני חושבת שזה לא מספיק, כאילו האירוע הזה... לא עשית מעבר ליציאה מהארון בגלל שאת בן אדם שקט ומוצנע? כן, כאילו חייתי את החיים שלי כמו שאת אומרת, אבל זה לא קשור לאח גדול מבחינתי, זה יותר קשור לאירוע הזה. את יודעת שמשם יצאו כל מיני קודים ממנחם בן, זו הכוונה. כן, אבל שם לא... היה לי עוד דבר אחד, שבגלל שהייתי חולה, הייתי צריכה מאוד לשמור על הבריאות הנפשית שלי, כי המחלה הזאת שהייתה לי, אחד הדברים הקשים שלה זה להיות בדיכאון. וכל פעם שהיה דיכאון בחדר אני הייתי בורחת. אז כל מיני, את יודעת, חשבונות כאלה שלפעמים אי אפשר להסביר. לא שאלה אחת, מה הרגשת בליל הרצח עצמו? מה הרגשת? בבוקר, אני בדלת הרצח לא... מה הרגשת? הייתי בשוק. לא האמנת שדבר כזה יכול לקרות בישראל בתל אביב? לא האמנתי שדבר כזה יקרה. בהתחלה חשבתי שזה חבלה, אחר כך חשבתי שזה דתי, ועכשיו אני לא יודעת. מה את אומרת על האירוע? מה את אומרת על האירוע? אפשר לעבור לסטטוס? זה אירוע מפעים, זה אירוע שנותן תקווה, באנו לבוא עם רגשות קשים מאוד ואני יוצאת עם תחושה שיש לנו עתיד. מה זאת אומרת לזה שבתוך כל מה שקורה מסביב אנחנו כטרנסג'נדריות לא כל כך מזכירים אותה? מה שיש לי להגיד, אני אגיד עוד מעט על הבמה, על זה אני אדבר. תודה. אני אעשה לך ג'חנון, ילד אני לא יכולה לעשות לך. עוד יהיה לי, יהיה מה שליבי מבשר לי. עוד יהיה לי אלוהים, יהיה לי קצת ממה שחסר. שירו איתי, למה לא תגיד לי בשבילי וגם בשבילו. למה לא? בהתעניינות שנחתו עלינו השבוע. נדרש אסון, פיגוע רצחני כדי לזכות בתשומת ליבו של הרוב ההטרוסקסואלי. והנה, נשיא המדינה מכבד אותנו בנוכחותו, ראש הממשלה השבוע, שרים, חברי כנסת, התקשורת מרבה לעסוק בנו, הרבה דיבורים נעימים על קבלת השונה והאחר. ולמרות זאת, אני ורבים כמוני מרגישות ומרגישים השבוע כמו קרובי משפחה עניים, נוכחים נפקדים ששמם מזכות הכללית בקהילה הגאה הקפידה
לפסוח על הציבור הטרנסג'נדר. אבל לא נוכל לצאת. זאת ההזדמנות של כולנו להגדיר בצורה ברורה כי נגן על מדינת ישראל כחברה חופשית. חצי על התספורת. בכל מקום, שבו מותר, ומבצע אדם. מה העניינים? את רוצה להגיד משהו? מה שלומך? בסדר, מה קורה? לא יודעת אם נפגשתם. זאת שירית בל. נעים מאוד. נראה לי שכן נפגשנו. אולי באיזה מפגש, אני חושבת. יש לך משהו להגיד? חסרת מילים כבר שבוע. מה? היא חסרת מילים כבר שבוע שלם. לא יודעת מה, באמת, לא מצליחה להגיד. היי, מה העניינים? בסדר, מה איתך? בסדר, מה אתה יכול להגיד על מה שקורה? לא יודע, צריך עוד לחשוב. אז אני מזיזה. הליכוד, כולן אגב, חברה, חילונים ודתיים, ערבים ויהודים, תפקידה האמיתית באומנות, במערכת המשפט, במערכת החינוך, בצבא ההגנה לישראל.